מה קורה חברים? אני מקווה שעובר עליכם אחלה של יום היום. אחלה של יום היום, אפשר להגיד, עובר עליכם אחלה של יום היום. אחלה של יום היום ואתם בסדר והכל טוב ויפה. בכל אופן חברים, את היום שפתיחים זה הצד החלש שלי, אני שונא לעשות פתיחים, אני כבר שעה וחצי עומד פה, מנסה לעשות פתיח, אני עם אגף מקופף כמו שאתם רואים באיזה מחסן. חשבתי שזה מגניב לעשות פתיח במחסן. בכל אופן חברים, זו לא הפואנטה של הסרטון. הסרטון הזה לקוח מלייב שלי, לייב של אומיגל, לייב שבעצם אני מדבר עם כל מיני אנשים בארץ ועם צופים שלי. אמרתי, אנחנו הולכים לעשות אתגר אולטימטיבי, אתגר שאם מישהו יצליח לעשות את האתגר הזה, אני בעצם אעשה מזה סרטון. ובסופו של דבר, האתגר היה כזה. הצופה שמדבר איתי באומיגל צריך לקרוא לאחד מההורים שלו ולשכנע אותו שהוא הומו. עכשיו, הרבה מאוד צופים פחדו, רק צופה אחד הצליח, חלקם ניסו והיה להם קשה מאוד לשחק אותם אמינים, אתם יודעים, חלקם צחקו, חלקם ישר אמרו שזאת בדיחה והם פחדו, חלקם בכלל לא ניסו, עד שבא צופה אחד והצליח לשכנע את אמא שלו שהוא הומו והוא יוצא מהארון מולה. אותי זה מאוד הפתיע, אני מקווה שתהנו מהסרטון הזה חברים. בואו ננסה להגיע ל-3,000 לייקים. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז יימח שמכם, תרשמו עכשיו לערוץ, תפעילו את הפעמון לעוד עדכונים וסרטונים וכולי. מקווה שתהנו מהסרטון ובואו נתחיל. רונן! מה נשמע? לודר! 3 שעות אני מחפש אותך. אה, זה לא רונן, רק סמק. למה לא אני? כן אתה, אני מסתכל בסטרים. פאק, לא משנה, זה כן אתה. וואלה, אני מוכן לספר לאמא שלי, אתה יודע? כן? כן. אתה יכול לקדם אותי, אבל ברור... אם אתה עושה את זה טוב, בטח, אם אתה עושה את זה טוב, ואמין, ואיזה דקה שלמה יוכלת להסביך, ואז אתה מספר לה שזה בצחוק, אחי, אני מקדם אותך למה שאתה רוצה. וואי, איזה גבר. טוב, דקה, אני קורא לאמא שלי. שנייה, נחבא את המצלמה. שומעת? מה מתקשרים אליי עכשיו? רציתי לומר לך, אל תכעסי. כבר הרבה זמן, כאילו, כמה חודשים, אבל פחדתי לומר לך, אני הומו. נמשך לבנים. מה? זה לא מצחיק. איך ש... אני נמשך לחבר הכי טוב שלי. וואלה? כן? מי זה? לא אומר את השם. למה? כי מה? תפתח, מי זה? עידו. וואלה. אני לא יודע אם הוא הומו, לא סיפרתי לך. לא כועסת? אני לא כועסת, אני אמרה. נשמע, נתפסו לי השרירים של החיוך, נתפסו לי. זה בסדר, אבל... אם זה בסדר, זה בחירה שלך. חכה שאני אגיד לאבא. לא, אל תספרי לאבא. טוב. לאבא, כמה זמן אתה יודע? מה, כמה זמן אני יודע? מה, הבנות לא עושות לך את זה? לא. לא? לא. אני בעלב. טוב. ביי. מה ביי, מה ביי? מה? מה ביי, זרקת פצצה וביי? אני בעלב. מה אני אגיד לך? אני... זהו! איי, נתפסו לי השרירים של החיוך. טוב, עכשיו על זה. טוב. אני אספר לאבא. לא! אמא! תספר לה שזה היה בצחוק, יחולי נפש. אמא, זה היה בצחוק. יחשב לא תאמין לך. וואי, אחי. אני אשלח לך טיפור לערוץ. יא מלך. הנה, אמא, בואי. מה זה היה בצחוק? בצחוק, זה לא באמת, הנה, זה יוטיובר, קוראים לו רונן ג'יג'י. מה נשמע? יכול לראות אותו בסטרים ליוטיוב ב-1800. זה היה בצחוק, הבן שלך לא הומו. הוא רואה אותי? כן, תשמעי. היי, היי רונן! מה קורה, מה שלומך? מה קורה? בסדר, את האמנת לו? רגע, אז עכשיו זה אמיתי או... לא, לא, זה בצחוק, אני מחפש מישהו אמיץ שיצליח למתוח את ההורים שלו שהוא הומו, כאילו. והבן שלך, כאילו, הצליח, לא? את האמנת לו. מה זה האמנתי לו? כן, אז אתה יודע. כן? האמת היא, באסתי, אמרתי, מה הנכדים לא יהיו? כן, זה מבאס מאוד, מה, אני מבין אותך. לא, האמת היא שאין לי בעיה עם הומואים ולסביות, אני ליברלית להלאה, וכל אחד יעשה מה שבא לו. כן. כן? סבבה. רגע, ומי אתה? מה? אני, יש לי ערוץ ביוטיוב, אני בלייב. כרגע צופים בערך בין 1,800 ל-1,900 אנשים, כאילו. אה, יפה. ומה אתה עושה בדיוק? מה? כאילו, ערוץ שלך? לפעמים משחק משחקים, שירים, ולוגים, לייבים, הכל כזה, אתה יודע.
סבבה, יופי. טוב, אחלה, תהנו, אז תשמור עליו. בכיף, יאללה. ביי. יאללה, חברים, אם אתם חושבים שהוא מלך, תעשו לו סאבה בערוץ הזה, באמת כולם להירשם לבייבי קרייזי אייל, אני שולח לכם פה גם לינק לערוץ שלו, באמת שהוא יצא מלך. אתה היחיד שיצליח לעשות את זה טוב, נשבע איזה מלך אתה. לא, לא, לא. הנה, זה הערוץ שלו, כולם להירשם עליו. כפרה עליכם שיגיע לפחות לאלף סאבים, באמת שמגיע לו לפחות אלף סאבים. וואו, זה גבר, אתה רונן. יאללה, יאללה. מה קורה חברים? אני מקווה שעובר עליכם אחלה של יום. אני מתכופף כמו איזה בן זונה. כמו איזה בן זונה אני מתכופף. מה קורה חברים? אני מקווה שעובר עליכם אחלה של יום. למה עשיתי ככה? אני שונא לדבר עם הידיים כמו איזה בן זונה. לעשות ככה, לעשות ככה. לא באמת. מה קורה חברים? אני מקווה שעובר עליכם אחלה של יום. איך אני אגיד לכם תכלס, אני כבר שעה וחצי עושה את הפתיח הזה ואני כל הזמן עושה כאלה, מה קורה חברים? מה קורה? מה קורה חברים? אני מקווה שעובר עליכם אחלה של יום היום והכל סבבה והכל טוב. בכל אופן, הסרטון הבא שאתם הולכים לראות זה סרטון שלי יוצא מהארון.